אוקיי, אנחנו נמשיך עכשיו בחלק הבא, אחרי שעשינו את הפנים של הטנון, בעצם נקרא shoulders, tenon shoulders. Sometimes they call them cheeks, לפעמים קוראים לזה לחיים. אני רק אתן קצת הסבר קצר לטנון ועל המורטיס. אנחנו עכשיו הולכים לעשות את המדרגה הזאת, ואת הסיבה שאנחנו הולכים לעשות את המדרגה הזאת פשוט שהוא מתחבר בתוך החלק שלו, הוא נותן לו יציבות מכנית בפנים. אם זה היה שטוח רגיל, אז היה יותר קל לקפל אותו, ובגלל המדרגה הזאת הוא מוסיף לו עוד חוזק מכני. עוד דבר שרצוי לדעת על זה, שרצוי, אם יש לכם אופציה, זה לחלק אותו לשלושה שלישים, שאני לא עשיתי, אבל אני הלכתי על האופציה הכי עבה של הטנון פה, והצדדים הם די דקים, אבל מאחר והעץ גם ככה היה דק, אז לא רציתי לעשות זה. יכלתי לעשות זה 6 מילימטר, אז היה לצא כמעט שכל צד יוצא 6 מילימטר, אבל זה היה פשוט קצת דק ולא רציתי. עכשיו אני אעבור אתכם על איך לבנות המדרגה הזאת כאן. נחזור לחלק שלקחנו כאן. אני אוהב להשתמש בדרך כלל בדברים קיימים כדי לקבל את המדידות, אז אני פשוט לוקח כאן, יש לי את המפסלת שלי שהיא ברוחב של 10 מילימטר, בעצם סנטים, ואני פשוט עושה כאן קו, לוקח את הסרגל שלי ומניח אותו כאן. הוא בערך 2.5, אם אני לא טועה, 2.5 סנטימטר, ואני פשוט אעשה כאן איתו את זה. יש לי כאן טעות, שאני סימנתי פה שזה הולך להיות החלק העליון, ואני סימנתי את זה עכשיו בחלק התחתון, אז אנחנו פשוט נעשה את זה מחדש, רק נעשה את זה בחלק העליון. אנחנו נחזור לך אותו תהליך, סמון כאן. ונסמן את זה כאן. נכניס את זה למלחציים. כשאנחנו הולכים לעשות חיתוכים, רצוי שזה יהיה ב-90 מעלות, ככה יהיה יותר קל לחתוך את החיתוך. אני בא איפה ליד הקו, ואני חותך מהצד החיצוני של הקו. אני מזיז את היד רגע, בדרך כלל אני לא מזיז את האצבע, אבל כדי שהמצלמה תוכל להיות מה אני עושה. זה גמרנו את החלק הזה. קאט.